בעזרת השם. אנחנו לפי הסדר שלנו של לימוד התנ"ך על פי הסדר, אז סיימנו שבוע שעבר ספר עמוס, ולמען האמת, השבוע כבר התחילו ספר מיכה. כלומר, שבוע הבא אנחנו נעבור לספר מיכה. אבל היום אנחנו צריכים בעצם לעשות, להספיק שני ספרים ביחד, אנחנו לא נעשה את זה. יש לנו גם את הספר של עובדיה, שהוא פרק אחד קצר, ואנחנו נתרכז בעיקר בספר יונה. כמה סיבות לספר יונה? א', אחרי כאלה פרקים קשים שאנחנו כבר, לדעתי, כבר חצי שנה בתוכם, בלי כמעט שום סיפורת, אלא רק פסוקים קשים בעברית שצריך לנסות להבין אותם, פתאום יש לנו סיפור, ככה זה מזכיר לנו את ספר מלכים ואת ספר שמואל, אז מגיע לנו ככה קצת אתנחתא מוזיקלית, מה שנקרא, אז אנחנו נלמד ביחד את ספר יונה. הסיפור הוא גם מוכר, אני בטוח, הרבה בזכות יום כיפור, שזאת הקריאה של תפילת מנחה ביום כיפור. ואנחנו ננסה גם להבין את יונה בתוך כל הקונטקסט של התרי עשר, שאנחנו ברוך השם לומדים את זה. כי בדרך כלל מתייחסים ליונה כספר בפני עצמו, באמת הוא מוכר רק מההפטרה של יום כיפור, אבל אחרי שראינו כל כך הרבה ספרים בתרי עשר, עם כל מיני קווים ומכנה משותפים, אז אנחנו ננסה גם להמשיך את יונה בתוך כל המערכת הזאת של התרי עשר. אז באמת, תפתחו בעובדיה, אנחנו נגיד בדיוק דקה וחצי נדבר על עובדיה, לא יותר. עובדיה. עובדיה זה הספר הקצר ביותר בתנ"ך. לפני שלושה שבועות, זאת גם הייתה ההפטרה לפי רוב מנהגי ישראל, ובשיעור שלנו בימי חמישי על ההפטרה למדנו את הספר הזה. בעצם עובדיה ישנה מחלוקת מעניינת בראשונים, בפרשננו, מאיזה תקופה בכלל נמצא עובדיה. אנחנו מכירים עובדיה מתקופתו של אליהו. אם אתם זוכרים, אז יש את המלך אחאב ואשתו איזבל, הנביא הגדול אליהו, ושם אליהו מבוקש על ידי איזבל לאחר כל הסיפור של המעמד של הר הכרמל, דיברנו על זה הרבה, ואז הוא בורח, הוא נעלם והוא הופך להיות מבוקש מספר אחד בממלכה, הוא חוזר אחרי בצורת קשה מאוד שיש בממלכת ישראל, והוא הולך והוא פוגש את עובדיה. עובדיה הנביא פוגש אותו, עובדיה, סליחה, הוא לא כתוב שהוא נביא. כתוב שעובדיה היה ירא את השם מאוד. זה מה שכתוב על עובדיה. ועובדיה פוגש אותו ואומר לו, שלום עליך רבי ומורי, אני אומר את זה בלשון שלי. ואליהו אומר לו, תעשה לי טובה, לך אל אחאב ותאמר לו, אליהו מחפש אותך. עובדיה אומר לו, השתגעת, אתה מבקש ממני דבר שהוא לא הוגן. אין איש בממלכה שאחאב לא חיפש ושאל אם הוא מכיר וראה אותך, ועכשיו אתה אומר לי ללכת ולהגיד לו שאליהו מחכה לו, אם אני אחזור ואתה לא תהיה, אחאב מוציא אותי להורג. ואליהו ממשיך עם עובדיה, ועובדיה מספר לו שהוא יחביא את נביאי השם אחרי שאיזבל רצתה להרוג את כולם. זה בעצם עובדיה. וחלק מהפרשנים מזהים את הנביא עובדיה שיש לנו פה בתנ"ך, באותה אישיות, זה אותו עובדיה מתקופתו של אליהו הנביא. מעניין הפירוש של אבן עזרא, אני באמת מזכיר את זה בדקה ואנחנו ישר נכנסים לספר יונה. אבן עזרא אומר שלא יכול להיות שעובדיה שלנו פה, ספר עובדיה בתנ"ך, הוא עובדיה של אליהו, כי טענה מאוד מעניינת. הוא אומר, כתוב על עובדיה של ספר אליהו שהוא היה ירא את השם מאוד. זה מה שכתוב. אומר אבן עזרא, אם אתה רוצה לתאר מישהו, אז בתור, איך אתה מתאר אותו? אתה מתאר אותו בתור התפקיד הכי גדול שהוא הגיע אליו. אני אתן דוגמה לא מבריקה במיוחד, בסדר? בן אדם עכשיו עשה פרופסורה ב, לא יודע מה, פיזיקה, והצליח לקבל פרס נובל, בסדר? לפיזיקה. וכשיתארו אותו, יקראו לו ויגידו לו, אחר כך הוא בא להרצות באיזה מקום, והוא חתן פרס נובל, ויגידו, אנחנו מזמינים עכשיו את פלוני אלמוני, סיים כיתה י"ב בהצטיינות בפיזיקה. זה מה שיש לך לספר עליו. בסדר? אתה תגיד שהוא זוכה פרס נובל עם פרופסורה ודוקטורט חבל על הזמן בפיזיקה. אומר אבן עזרא, יש פה בן אדם שאתה טוען שהוא נביא, ומה שהתנ"ך מתאר עליו זה שהוא ירא את השם מאוד? ירא את השם מאוד זה דרגה הרבה לפני להיות נביא. אם עובדיה היה עובדיה הנביא, אז כשהתנ"ך היה מספר על עובדיה של אליהו, היה מתאר אותו איך? עובדיה, נביא. מזה שהתנ"ך לא מתאר אותו ככה, סימן אומר אבן עזרא שזה לא אותם אנשים, אלה שני אנשים נפרדים לחלוטין, זו טענה פרשנית מעניינת.
והאבן עזרא בכלל טוען שעובדיה הוא מסיפור הרבה יותר מאוחר, בכלל מתקופת שיבת ציון. ותראו, אנחנו מדברים פה על הבדלים של מאות שנים, מאיזה תקופה מנבא לנו הנביא עובדיה. על מה עובדיה מדבר? הוא מדבר על נבואה אחת קצרה, והוא מדבר על אדום. אם היה לנו זמן, אפשר היה להיכנס לזה, כי זו סוגיה מרתקת בהיסטוריה היהודית שלנו. מי זה אדום? מה מייצג אדום? מי שקצת מכיר את החזל שלנו, את חכמנו, חכמנו לוקחים את אדום, ובעצם מפילים עליו את כל מה שקורה היום, אם זה רומא, ואם זה אחר כך הנצרות, כשאנחנו מתחילים כבר לדבר לפני כ-2000 שנה. בקיצור, זו נבואה מאוד מאוד מעניינת על מי היה אדום. זה בעצם נבואתו של עובדיה, בזה אני סוגר את הסיפור, כי אני רוצה להיכנס ליונה. אז אני מקווה שאולי השארתי לכם קצת טעם של עוד. תקראו את עובדיה, תלמדו את הספר הזה, זה ספר קצר. זה הספר שהכי כיף להגיד שתוך 5 דקות סיימת הספר בתנ"ך. תנצלו את זה, מה אכפת לכם? בסדר, הייתי אומר לכם לעשות את זה עם ישעיהו, מסכנים, הייתם נתקעים 3 חודשים. אבל ברגע שזה פרק אחד, זה הולך מהר. זה לא פרק קל, אבל זה טוב. עד כאן עובדיה. האמת, שעל פי מסדרי התנ"ך, כאשר יונה מופיע אחרי עובדיה, זה מאוד מסתדר עם הפירוש שעובדיה הוא דווקא מתקופת אליהו. למה? כי אני כבר מתחיל להיכנס ליונה, תפתחו את יונה, ואני אקרא כבר את הפסוק הראשון. הפסוק הראשון כתוב, וידבר השם אל יונה בן אמיתי לאמור. ועוד לפני שאני אכנס בכלל לתפקיד שלו שכולם מכירים, אז זה מוזר, כי אתם יודעים, נגיד את עמוס. אז על עמוס ראינו שהוא מתקוע, אתם זוכרים? ראינו גם שהוא בוקר, שהוא בולס שקמים, יש לנו קצת תיאורים על מי הוא האיש. הושע, מדובר לנו באיזה תקופה הוא מנבא. אצל יונה, זה כבר ישר הדיבור איתו עם הקדוש ברוך הוא. אין שום כותרת, מה שנקרא. מי שככה מכיר קצת את הפרשנות התנכית, אז יש מה שנקרא כותרת. בדרך כלל הפסוקים הראשונים של כל ספר הם הכותרת. מתי, מי הוא, על מה מדובר, איפה, באיזה תקופה. אצל יונה אין כלום. ויהי דבר השם אל יונה בן אמיתי לאמור, וישר קופצים אל המים. אצל יונה זה תרתי משמע קופצים אל המים, נכון? עוד רגע ישר יקפוץ, טוב? אבל יונה בן אמיתי, על מה ומי ומי הוא? אז יש לנו ברוך השם, איך אומרים, דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. בספר מלכים, שם מובא יונה בן אמיתי. ואני חייב לספר לכם שאתם צריכים להתרגש שאנחנו עונים פה על יונה, כי על פי מה שמתואר בספר מלכים, מאיפה יונה בן אמיתי? אתם יודעים? אשר מגת חפר. עמק חפר, פה לידינו. מן הסתם הוא היה גר שם ברחוב הרב נריה בכפר הרועה. מן הסתם, איפה יונה היה גר? בטוח ליד הישיבה. נראה לכם, הוא היה גר במקום אחר. אז הוא באזור שם, בעמק חפר, פה אצלנו, 3.5 דקות נסיעה, תלוי באיזה שעה. טוב? וזה האזור של יונה. יונה הוא מאזורנו. ושם מתואר יונה שמנבא בתקופת ירובעם. ירובעם הוא הבן של אחאב, ולפי זה זה מסתדר מאוד מאוד יפה, שישר אחרי עובדיה, מגיע גם ספר יונה. שוב, זה על פי הפירוש הראשון, לא על פי האבן עזרא שאמרנו מקודם. ככה אנחנו רואים את הסדר מסודר יחסית כרונולוגי. בסדר, יש לנו את עובדיה וישר אחר כך את יונה. מי היה יונה ומי היה אמיתי? חז"ל מנסים לברר. יש סיפור מאוד מפורסם בסיפורי אליהו על האישה הצרפית מלבנון שם, שהוא מחיה את בנה, והוא גר שם כמה תקופה מסוימת כשהוא בורח מאחאב. וחז"ל מזהים את הבן הזה שאליהו מחיה אותו בתור יונה. יונה הוא אותו אחד שאליהו מחיה. לא ניכנס לזה כל כך, רק תזכרו את שמו, תזכרו את שם אביו, ואנחנו זורמים הלאה. קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. עכשיו, אשרינו שאנחנו פה לומדים תנ"ך כבר 3 שנים כמעט, ואנחנו יודעים, או שנתיים, אנחנו יודעים... רגע, בדיוק שנתיים. יפה, זהו, זהו. שנתיים ויום. שנתיים ושיעור. בדיוק, לכן זה 3 שנים, לכן התכוונתי, זה 3 שנים. איכשהו יצאתי מזה, לא? טוב, שנתיים, סליחה, דופי, 2. אוקיי, ובגלל שאנחנו לומדים כבר ככה 2, אז אנחנו יודעים שנינווה זה אשור. וכשאומרים לנו אשור, אז עוברת אצלנו צמרמורת, כי אנחנו יודעים מה זה אשור, כי אנחנו למדנו על גלות סנחריב, ולמדנו על גלות 10 השבטים, ולמדנו על איזה מעצמה ואימפריה אכזרית ונוראית היא אשור. וזה משנה לנו את כל הסיפור. עוד שנייה אתם תראו שכולכם תהיו פנאטים של יונה. זה ייקח לי בדיוק דקה לשכנע אתכם. אנחנו מבקשים עכשיו להבין שנינווה זאת אותה עיר הבירה
אני יודע מה, כדאי לתאר קצת את נינווה העיר הגדולה, אני, תסלחו לי, אבל אני מדבר על ברלין ב-1935. סתם שתבינו על מה אני מדבר. זה מבחינת יהודי, נינווה העיר הגדולה בתקופת המלכים, זה כמו לדבר ליהודי על ברלין, איזה 35? על ברלין 42. בסדר? שכבר הדברים מבינים, מתחילים להתבהר גודל הנועה. זה נינווה באותה תקופה של יונה. ועכשיו באים אל יונה ואומרים לו את הדבר הבא. קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. נו, הגיע הזמן, לא? סוף סוף עלתה רעתם לפניי. ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני השם, שזה כבר סיפור שמשאיר אותנו עם הפה למטה, ואנחנו מנסים להבין מה קורה פה. וירד יפו וימצא אונייה באה תרשיש, ויתן שכרה, וירד בה לבוא עמהם תרשישה מלפני השם. וכיוון שבאמת הפסוקים האלה הם פסוקים של סיפור, אז אנחנו נקרא אותם ביחד, לא כמו שאנחנו עושים בדרך כלל, וככה ישר נצלול לכל הפסוקים. א', מה זאת אומרת לברוח? איך בורחים? עכשיו, אם אנחנו ילדים, אז אני מבין על מה מדובר. אבל כיוון שמדובר על נביא, והרגע אבן עזרא הזכיר לנו שנביא זה עוד יותר מיירה את השם מאוד, ועוד רגע גם יונה יעיד על עצמו שהוא מאוד יירה את השם, אז תסבירו לי איך בן אדם עם קצת רציונל של נבואה, שדרך אגב אני אומר לך משפט שאני לא מבין, כי אני לא זכיתי לנבואה, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני מבין שזו הרמה הכי הכי גדולה בדבקות שאפשר בין אנוש יכול להגיע אליה. מדובר פה על רמה של חוכמה, של מידות, כמו שהסגרנו גם שבוע שעבר בשם הרמב״ם. זה באמת בן אדם משכמו ומעלה. איך אתה מנסה לברוח מהקדוש ברוך הוא? מה זה הסיפור הזה? הכוזרי בשם חז"ל אומר דבר מדהים. הוא אומר, יש שיטה מאוד טובה לברוח מנבואה. אתם יודעים איך, מה השיטה לברוח מנבואה? אתה מגיע לנתב"ג, עובר את ביקורת הגבולות, ברגע שאתה עולה על מטוס ויוצא מאזור ארץ ישראל, אין קליטה. תנסו. אין קליטה. זהו, שם הדיילת אומרת לך, נא להעביר את הפלאפון למצב טיסה, מהרגע הזה לא מתקבלת נבואה. אומר רבי יהודה הלוי, הנבואה היא אך ורק בארץ ישראל. כיוון שארץ ישראל זה ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, זה הארץ של השכינה, זה הארץ של הקשר, לכן כדי לברוח מהעולם הנבואי, פשוט תצא מארץ ישראל וכבר אין לך נבואה. שוב, אז הבנתי איך בורחים, אבל אני לא מבין למה ולמה ומה הרציונל, ואיך אדם כל כך חכם בדרגת נביא מנסה לברוח, על מה מדובר. טוב. ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני השם, הנביא לא מספר לנו למה, הוא משאיר את הכל ככה מאוד עלום, והוא רוצה שלאט לאט נברר. וירד יפו, וימצא אונייה באה תרשיש, בסדר, אנחנו מפליגים לכיוון תרשיש. ויתן שכרה, חז"ל ישר אומרים, מה זה ויתן שכרה? הוא נתן את השכר של כל האונייה. חז"ל שם מביאים מדרש, רב החובל אמר לו, בסדר, אתה יכול לעלות ברגע שאני... אתם מכירים את המוניות האלה, ירושלים, בני ברק, בסדר? אני יוצא ברגע שאני ממלא מונית, כל אחד 25 שקל, בסדר? טוב, אותו דבר, אומר לו לרב החובל ליונה, ברגע שאני ממלא את האונייה, אנחנו יוצאים, אומר ליונה, אין לי זמן, כמה מושבים יש פה? 300, שילמתי על 300, סע. ויתן שכרה, הוא נתן את השכר של כל האונייה, בן אדם בלחץ, לצאת מהארץ. וירד בא לבוא עמהם תרשישה מלפני השם. אוקיי, זה כבר פעם שנייה פה שמוזכר הביטוי מלפני השם. הפעם הראשונה שיהיה מוזכר הביטוי בתנ״ך מלפני השם זה אצל קין. קין ויצא מלפני השם. ויצא מלפני השם. צריך להבין את הביטוי הזה, חז"ל דורשים מדרש פלאי על קין, אני אזכיר אותו כדי שככה ניכנס לאווירה של יום כיפור. כתוב שם שקין יצא מלפני השם והוא פוגש את אבא שלו. וזה אחרי שקין רוצח את הבל. ואבא שלו שואל אותו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? מאיפה אתה בא? אומר לו קין, אני בא מלפני השם. מה זאת אומרת אני בא מלפני השם? עשיתי תשובה ונתכפר לי. ביקשתי סליחה שם על כל הסיפור שעשיתי. אמר לו אדם, אתם יודעים, הרב קוק, הסברנו אותו כמה פעמים, הרב קוק צועק וזועק ואומר שכל החטא של האדם הראשון זה לא אכילת העץ. זה בסדר, זה קורה. החטא של האדם הראשון זה שהוא לא ידע אחר כך לעשות תשובה. הוא לא ידע אחר כך להתחרט על מה שהוא עשה, הוא ישים את האישה, האישה היא משאימה את הנחש, מזל שהנחש לא ישים, אני לא יודע מה, את הדוכיפת. זה שם נעצר. אבל כל אחד מאשים אחד את השני, ולא יודעים את העולם הזה של תשובה, את היכולת להגיד, סליחה, טעיתי, אני עושה תשובה, ממשיך, וקין מלמד את אדם, את אבא שלו, אומר, עשיתי תשובה ולהתכפר לי, אומר אדם הראשון, כך היא חשיבותה או גדולתה של תשובה, ואני לא ידעתי, אני לא זוכר בדיוק את הציטוט, ישב אדם הראשון ואמר מזמור שיר ליום השבת. ושם הוא מתקן את הפיוט המפורסם, את הפרק המפורסם בתהילים,
מזמור שיר ליום השבת, ככה על פי חז"ל, זה פרק שהאדם הראשון אומר כאשר הוא פוגש את קין שיוצא מלפני השם. הביטוי הזה פה מלפני השם הוא לא לחינם, תזכרו את המדרש הזה ואנחנו ממשיכים. והשם הטיל רוח גדולה אל הים, ואי שער גדול בים, והאונייה חישבה להישבר. עכשיו בואו נראה מה עושה יונה. אתם יודעים, אנחנו אחרי שלמדנו בעמל רב את כל ישעיהו, ועברנו את כל ירמיהו, ועברנו את יחזקאל, וטעמנו קצת מיושע ועמוס, וראינו איך כל הנביאים באים ונותנים ביקורת, ונותנים מוסר, ומבקשים מהעם שישוב, והושע יבוא ויקרא שוב הישראל עד השם אלוקיך כי חשלת בעווניך. ואנחנו כל פעם ננסה לראות כמה הנביאים מאמינים בתשובה שלנו, אבל בפועל, במציאות, הצלחה אין, מה שנקרא. אפילו משה רבנו, גדול הנביאים, בספר דברים ידבר אל עם ישראל ויגיד להם, תשמעו אתם, לא יודע, ובדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם, והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים. גם משה לא כל כך יצליח בסופו של דבר מבחינת הצלחה של מספרים, מה שנקרא. בוודאי שבמשהו יטמיע בתוכנו ובתהליכים, ודאי. אבל תראו עכשיו את יונה. א', יונה מוזכר בספר מלאכים, כבר אמרתי, הוא מוזכר, by the way, כאשר מסופר על ירובעם, הבן של אחאב, על ההצלחות הכלכליות והביטחוניות שלו, ושם כתוב, כדבר השם אל יונה בן אמיתי מגת החפר. אז יונה הולך מצוין בינתיים. עכשיו בואו נראה מה קורה. אני עוצר שנייה אחת, סליחה ברשותכם, ואני שואל שאלה. למה קוראים את יונה ביום כיפור? בדרך כלל אנחנו אוהבים לומר שהסיבה שקוראים את יונה ביום כיפור, כי יש שם את התשובה של אנשי נינווה. והנה לנו, אנחנו ככה בתפילת מנחה, אוטוטו נגמר יום כיפור, ואנחנו רוצים לראות כמה גדולה כוחה של תשובה. אז תלכו עם זה, אנחנו נראה קצת יותר. ויראו המלאכים, טוב, אנחנו זוכרים את הצנה פה עכשיו, אנחנו באונייה, האונייה חישבה להישבר, בסדר? ויראו המלאכים ויזעקו איש אל אלוהיו. אז אם אני עכשיו מבקש לכם, תתארו לי את המלאכים, ודאי שהם לא בוגרי פונוביץ', נכון? הם עובדי אלילים ומזלות, נכון? כתוב פה. ויראו המלאכים ויזעקו איש אל אלוהיו. טוב, זה ברור לנו? אוקיי. ויטילו את הכלים אשר באונייה אל הים, להקל מעליהם, מובן. עכשיו תראו גדולה של בן אדם. ויונה ירד אל ירקתי הספינה, וישכב וירדב. אז בדרך כלל ידוע שסגולה להירדם זה כשאני מדבר. זה אני רואה ברוך השם מצליח תמיד. אבל אתם מבינים מה זה להירדם באמצע שערה שהכל... כל העולם מתהפך והוא ישן. עכשיו פה כולם זורקים, בטח הוא לקח כדור, בסדר? אז לא, הוא לא לקח... איזה יכולת של בן אדם... תדעו לכם שהייתי רוצה ללמוד אצלו קורס במדיטציה. איך אתה מסוגל להתנתק טוטלית מכל מה שקורה מסביב ולהירדם? טוב, עכשיו הנה עוד שנייה, תראו איזה ביטוי שהספרדים בינינו עוד שנייה ייזהרו לו לקום ב-4 בבוקר. ויקרב אליו רב החובב אליי אומר לו, זוכרים את הפיוט של הספרדים כל יום בבוקר בסליחות? בן אדם, מה לך נרדם? אוקיי, אתם יודעים, פעם חשבתם, אני מכל הצדדים לצערי מפולין, אבל חשבתם פעם, הספרדים, שאתם כל בוקר אומרים את הסליחות ומפייטים ואומרים, בן אדם עליך נרדם, שזה ציטוט, אתם יודעים ממי? מאחד מגדולי הרבנים, אבל הוא רב חובל. בסדר? הוא לא הרבי שליטה, בסדר? רב חובל עובד עבודה זרה, מאיר אותי כל בוקר בחודש אלול, ואומר לי, בן אדם, מה לך נרדם? בסדר? טוב. ויקרא רב החובל ויאמר לו, מה לך נרדם? קום, קרא אל אלוהיך. אולי יתעשת האלוהים לנו ולא נובד. אנחנו סגרנו בינינו שכל אחד מתפלל לאלוהים שלו. מה אתה ישן? ויאמרו איש אל רעהו, לכו ונפיל הגורלות, ונדעה בשלמי הרעה הזאת לנו. ויפילו גורלות ויפול הגורל על יונה. ויאמרו אליו, וגידנה לנו באשר למי הרעה הזאת לנו. מה מלאכתך ומאין תבוא? מה ארצך ומאי מזה עם אתה? ויאמר עליהם עברי אנוכי, ועכשיו תראו את מה אומר יונה, ואת השם אלוהי השמיים אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה. אז אתה ירא את השם, אז איך אתה בורח ממנו? ועכשיו תראו איזה הצלחה של יונה. ויראו האנשים יראה גדולה. אותם עובדי עבודה זרה ישר מתהפכים והופכים להיות
יראים. יראים, חבל על הזמן, ממי? מהקדוש ברוך הוא. ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי מלפני השם, פעם שלישית כבר שזה מוזכר הביטוי הזה, כי מלפני השם הוא בורח כי יגיד להם. ואמרו אליו, מה נעשה לך ואשתו קיים מעלינו כי הים הולך וסוער? ויאמר אליהם, סעוני ועטילוני אל הים ואשתו קיים מעליכם, כי יודע אני כי בשלי הרעשר הגדול הזה עליכם. טוב, עכשיו תראו איזה אנשים, באמת, אנשים טובים. ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה ולא יכולו. הם לא רוצים להטיל בן אדם אל הים, כי הים הולך וסוער עליהם. ויקראו אל השם ויאמרו. עכשיו אני בטוח שאם לא הייתי מספר לכם עכשיו את כל הסיפור, והייתי עכשיו עושה לכם חידון תנ"ך, והייתי אומר, מי אמר? ויקראו אל השם ויאמרו, אנא השם, אל נא נובדה בנפש האיש הזה. מישהו פה שהיה אומר לי, המלאכים מהסיפור של יונה, אני לא מאמין לו, גם אם הוא יגיד את זה. מי אמר את זה? מן הסתם בני ישראל בהר סיני. משהו כזה, זה מאורע של אוסף צדיקים, אוהבי השם. תראו איזה סוויץ' עשו אותם מלאכים שלפני 10 שניות קראנו שהם כל אחד קורא אל אלוהיו ולאלילים שלו, תוך שנייה הם קוראים אל הקדוש ברוך הוא, והם מתחילים להתחנן בפניו, ואומרים לו, אנא השם, אל נא נובדה בנפש האיש הזה, ואל תיתן עלינו דם נקי, כי אתה השם כאשר חפצת עשית. טוב, הפרשנים פה אומרים נקי זה גם דם נקי, דם חף מפשע, וגם דם נקי, לא רוצים עכשיו להקיא את האיש הזה מתוכנו, כי על מה אתה רוצה לגרום לנו עכשיו הריגה? ויסו את יונה ויטילו אל הים ויעמוד הים מזעפו. ומי שזוכר את המדרש שהגננת לימדה אותנו, אז הם זורקים את יונה, הים נרגע. מעלים אותו חזרה לים, לאונייה, הים מתחיל לסעור. זורקים עוד פעם, עד שדי הם זורקים אותו, ו... ויראו האנשים יראה גדולה את השם, ויזבחו זבח להשם, וידרו נדרים. תשמעו, זאת הצלחה מסחררת בעולם הנבואה. רק על זה ליונה כבר מגיע פרס גדול. בסדר? ואנחנו עוד לא מבינים, עם כזאת הצלחה, אז מה הסיפור שלך? מה אתה בורח? נמשיך. זה היה פרק א'. פרק ב'. וימן השם דג גדול. אני מבקש מכם גם לזכור את המילה הזאת, וימן, תספרו אתם בעצמכם כמה פעמים מופיע בספר הזה. וימן השם דג גדול לבלוע את יונה. אוקיי? זה הגרסה המעודכנת של פינוקיו. בסדר? וימן השם דג גדול לבלוע את יונה, ויהי יונה במעי הדג 3 ימים ו3 לילות. ויתפלל יונה אל השם אלוהיו ממעי הדגה. דרך אגב, אתם שמים לב פה לשינוי? חז"ל ישר ערים לשינוי הזה, הרי זה הרגע היה מה? זה היה דג, ופתאום זה הפך להיות מה? דגה. מה קרה פתאום? בסדר? אז חז"ל אומרים, בהתחלה זה היה דג, אבל בדג יש מקום בפנים. היה לו נוח, דווקא התאים לו קצת. חופשה וצוללות, בסדר? אז הוא השליך אותו לדגה, הדגה שם מלאה דגיגונים קטנים שם בפנים, אין מקום. הוא רצה לגרום לו מה? להתחיל להתפלל, להתחיל לחזור אל עצמו, אוקיי? טוב, ואז כשהוא במאי הדגה, ויומר, קראתי מצרה לי אל השם ויענני, מבטן שאול שיבעתי שמעת קולי, ותשליכני מצולה בלבב ימים, ונהר יסובבני. הנה פסוקים מוכרים, ביטויים מוכרים, כל משבריך וגליך עליי עברו. דרך אגב, למרות שכל משבריך וגליך עליי עברו, כשרציתי, יכלתי לישון מצוין. אוקיי. ואני אמרתי, נגרשתי מנגד אליך, אני רוצה קצת לדלג על התפילה, כי את התפילה הזאת צריך ללמוד ככה בעיון, והוא מתפלל, ואומר, אני מבין את הרעיון, הבנתי את הטעות שלי שברחתי, ואני בכל תודה, אני קורא את הפסוק האחרון, כי אני רוצה כבר לעבור לסיפור, ואני בכל תודה אסבחה לך, אשר נדרתי אשלמה ישועתה להשם. שוב, יש עוד נקודה שכדאי להיכנס אליה, לא יודע אם יהיה לנו זמן. סוף פרק א' מסתיים, שמה עושים המלאכים? נודרים נדרים. סוף פרק ב' מסתיים, שמה יעשה יונה? אשר נדרתי אשלמה. יש פה איזה עניין כזאת של התחייבות, נדר. מה הרעיון הזה של הנדר? אולי נגיד. ויאמר השם לדג ויקה את יונה אל היבשה. אז המלאכים מקיאים את יונה לים, הדג מקיא את יונה אל היבשה, ואת כל זה אנחנו קוראים כשאנחנו בצום. טוב, הלאה. בסדר. ויהי דבר השם אל יונה שנית לאמור. אוקיי? עכשיו פעם שנייה חזרה, יונה חוזר חזרה כנראה ליפו, חוזר לארץ ישראל ומקבל את הנבואה עוד הפעם. קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא אליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליך. עכשיו בואו נראה מה קורה.
ויקום יונה וילך אל נינווה כדבר השם, ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים מהלך שלושת ימים, כלומר רק ללכת מקצה לקצה את נינווה זה שלושה ימים, ויחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד. מה שנקרא, כשרוצים, יודעים איך, נכון? יכולים. באיזה, איך אומרים אצלנו, באיזה רבק, באיזה מועלות הוא עושה את זה, חבל על הזמן. שלושה ימים הוא יום אחד, איירון מן, טוב? ויחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד, ויקרא ויאמר עוד 40 יום, ונינווה נהפכת. ויאמינו אנשי נינווה באלוהים. אתם יודעים איפה עוד כתוב ויאמינו? ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. בסדר? שירת הים, קריאת ים סוף, הגיעו למקומות הכי גבוהים שיש, והגענו לויאמינו. שמעתם מה יונה? יונה, אתם קולטים? ישעיהו 66 פרקים מדבר, אף אחד לא שם. יונה אומר משפט עם 5 מילים, והכל מתהפך. עוד 40 יום ונינווה נהפכת. ויאמינו אנשי נינווה באלוהים. מדהים. הלוואי שאפשר היה להיווה איזה יונה אחד לדור שלנו, זה היה יכול להיות מצוין. תראו איזה הצלחה. זה הנביא עם הכי הצלחות שיש. ויאמינו אנשי נינווה באלוהים, ויקראו צום, וילבשו שקים מגדולם ועד קטנם. ויגע הדבר אל מלך נינווה. עכשיו שוב, אני לא יודע מי זה מלך נינווה, אבל בטוח שאין לו תמונות של דגל ישראל שם בארמון. הוא רצח ושחט יהודים, האיש הזה. זה מלך נינווה, צריך להבין על מה מדובר. ויגע הדבר אל מלך נינווה, ויקום מכיסאו, ויעבר את דרתו מעליו, ויחס שק, וישב על האפר, ויזעק, ויזעק הכוונה היא, קרא ואסף את כולם, ויאמר בנינווה מטעם המלך וגדוליו לאמור, כרוז, בסדר? האדם והבהמה, איזה קיצוניות. שמעתם? לא רק האדם, אלא גם מי? גם הבהמה. האמת היא שהשנה מישהו שאל אותי לפני יום כיפור, אם מותר לתת לו ביום, אם מותר ביום כיפור לתת לכלב לאכול. זה מה שהוא שאל אותי. אז אמרתי לו שאם היינו בנינווה, התשובה הייתה לא. אבל כיוון שאנחנו לא, אז אפילו טוב לתת לו לאכול. האדם והבהמה, הבקר והצון, אל יתעמו מאומה, אל יראו, ומה עם אל ישתו, והתכסו שקים, האדם והבהמה. אתם מדמיינים לעצמכם, אתם נכנסים לנינווה ואתם רואים כבשים עם הצמר של הסבתא שלהם. בסדר? כלומר, זה עובר בדורות, מה שנקרא. טוב. ויתכסו שקים האדם והבהמה, ויקראו אל אלוהים בחוזקה. על פי הנביא זה נראה שגם הבהמות קראו אל אלוהים בחוזקה. טוב. וישובו איש מדרכו הרעה ומנחמס אשר בכפיהם. זה תשובה בין אדם למקום, זה תשובה בין אדם לחברו. זה באמת, זה מה שאנחנו כולם מייחלים. זה חזון אחרית הימים. וזה הכל ממשפט אחד. מי יודע ישוב וניחם האלוהים ושב מחרון אפו ולא נובד. אי אפשר לפספס את הפסוקים פה. היום בתענית ציבור היה יום 10 בטבת, קראנו פעמיים גם בבוקר וגם אחרי הצהריים. כאשר עם ישראל חוטא בחטא העגל, בסדר? כתוב שם, וינחם השם על הרעה. וכתוב שם שמשה מבקש מהשם, אתם זוכרים מה? כולנו חוזרים על זה. שוב מחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך. אתם קוראים את הפסוקים פה בנביא? זה מגיע לדרגת התשובה שלא עשינו בחטא העגל. שהיה מצופה מאיתנו לעשות בחטא העגל, ואנשי נינווה המנוולים האלה עושים כזאת תשובה. בסדר? מי יודע ישוב וניחם האלוהים ושם מחרון אפו ולא נובד. וירא האלוהים את מעשיהם. חז"ל מלמדים אותנו פה מוסר חשוב. הקדוש ברוך הוא לא רואה את התפילה שלהם. אתם יודעים את מה רואה הקדוש ברוך הוא? את המעשים שלהם. הם שינו את המעשים שלהם, זה לא רק מהפה ולחוץ. זה ממש, הם שינו את מעשיהם. חברים, זו תשובה אמיתית. זה אנשים שעד לפני יום גזלו אחד מהשני, ועכשיו כל אחד מקפיד על דין פרוטה כדין מאה. וירא האלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה, וינחם האלוהים על הרעה. תשמעו, זה ציטוט מספר שמות. זה לא יאומן. וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה. היום קראנו בתורה בספר שמות, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. זה מילה במילה. זה חזק. ועכשיו מתחזקת לה השאלה. אז מה אתה רוצה, יונה? אז למה אתה בורח? עכשיו אנחנו צריכים לקום כולנו ולמחוא לך כפיים. ממה אתה בורח? מההצלחות? ממה אתה נבעל? על מה לך? טוב. הנה הסוד. אנחנו שלושה פרקים מנסים להחזיק את עצמנו ולהבין למה אתה בורח, כי זה הפסוק השני בערך בספר.
ואנחנו לא מבינים על מה המאומה. פרק ד' התחיל לספר לנו את כל הסיפור הזה מההתחלה. אני אם הייתי יונה, הייתי עכשיו מבקש חופשה ללא תשלום, או עם תשלום דרך אגב, אפשר לבקש אחרי כזה דבר חופשה עם תשלום, יוצא לשבועיים וחוזר אחרי שאני מקבל שדרוג בעבודה. אם עד עכשיו הייתי נביא, לא יודע מה, עכשיו אני רב נביא. בסדר? טוב. מה התגובה של יונה? אתה יודע, לפחות יונה, לפחות תחזור לבית כנסת, תעשה קידוש. בסדר? מה עושה יונה? וירא אל יונה רעה גדולה וייחר לו. עכשיו אנחנו בכלל כבר לא מבינים על מה מדובר. אז מה רצית? שהם לא יעשו תשובה. אז מה הולך פה? אז מה התפקיד של נביא בכלל? מה רע לך? מה חורה לך? ויתפלל אל השם. ויאמר, אנא השם על עוזה דברי ידיותי על האדמה. על כן קידמתי לברוח תרשישה. או, סוף סוף הוא לך להסביר לנו למה הוא רצה לברוח. למה? כי ידעתי כי אתה אל חנון ורחום ערך אפיים ורב חסד וניחם על הרעה. אז מה הבעיה שלך? שהקדוש ברוך הוא מה? רחום. לא רציתי שמה? שתרחם עליהם. טוב, אם עד עכשיו הייתי מאוד בעד יונה, עכשיו אני נראה לי מעדיף לעבור את הכביש לצד השני. מה אתה רוצה, יונה? מה אתה רוצה? מה יותר יפה לנו מתשובה? מה יותר יפה מבן אדם שעכשיו אומר, סליחה, טעיתי, ועכשיו... על זה אנחנו מדברים כל החיים. מה רע לך כל כך? שמעתם על מה כל כך רע לו? כי ידעתי כי אתה אל חנון ורחום וניחם על הרעה. ואתה השם, תשמעו, זה לא יאומן, ואתה השם, קח נא את נפשי ממני, כי טוב מותי מחיי. מבקש ממך, רוצה למות. למה אני רוצה למות? כי סלחת לאנשי נינווה. זה משאיר אותנו ככה המומים קצת. ודרך אגב, אתם יודעים מי האחרון שביקש למות? היה עוד אחד שביקש למות, כי הוא לא יכול יותר. אליהו. אליהו גם מבקש למות. אליהו, אחרי הסיפור המדהים של הר הכרמל, דיברנו על זה פה בשיעורים. אתם זוכרים, יש מעמד הרי מרומם, ובמעמד הזה עם ישראל יושב ומכריז, עומד ומכריז, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, ואנחנו לקחנו את המשפט הזה והכנסנו אותו ליום כיפור, לפינל, בסדר? לפינלה. טוב, ככה, לפני תקיעת שופר, אומרים שם, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, וכולם מתרגשים ותוקעים בשופר. ודיברנו על זה פה, דיברנו על זה. אז איך אליהו, כמה ימים אחר כך, מבקש למות? שוב, זה מזכיר לי את אותו סיפור של יונה. זה איזה נביא שעובר הצלחה מסחררת בתפקיד שלו ורוצה למות. מה זה הדבר הזה? זה דיכאון, אני לא יודע, דיכאון אחרי לידה, אני לא יודע מה זה. זה כאילו, כל כך הצלחת ואתה לא יודע מה לעשות עם ההצלחה, אז אתה... מה הסיפור? מה הסיפור? אם אתם זוכרים, הסברנו אצל אליהו, אמרתי לכם את הדוגמה שאני תמיד מביא ממה שהיה לי באורוגוואי, באורוגוואי זכינו, אורוגוואי, טוב, לא תמיד אני מדבר אורוגוואי, זה ככה במקרה. באורוגוואי היה לנו בקהילה ביום כיפור קרוב ל-3,000 איש. מלא עד אפס מקום, ואי אפשר בכלל לעמוד שם, וזה מרגש מאוד. ומה שהכי מרגש זה שאנשים שתמיד ככה, לפני תפילת נעילה הייתי צריך להגיד איזה ספיץ' קטן, בגדול, מתוך 3,998 בערך, זה הספיץ' היחידי שהולך להיות להם השנה, שקשור ליהדות. ואז לכן אמרתי להם שיהיה להם שנה טובה, ושיהיה להם חנוכה שמח, ופורים מוצלח, ופסח כשר ושמח, ושיהיה גם חופש נעים. ושניפגש שנה הבאה ביום כיפור, כי אנחנו נפגשים ממה שנקרא בכל נדרי, מיום כיפור עם זה, עד יום כיפור עם הבא עלינו לטובה. מישהו אמר לי שלכן אולי אומרים כל נדרי, כי אתה הולך לפגוש את הבן אדם רק עוד שנה. טוב, ואז ככה... מאוד מאוד מרגש לראות באמת אנשים שמחזיקים את הסידור, רובם לא מבין עברית, רובם לא מבין מה אומרים. אני מאמין שחלק כן מבין מה זה ככה, השם הוא האלוקים, אולי בתרגום, אבל אתה רואה את ההתרגשות, אתה רואה את הדמעות בעיניים, ואז תקיעת שופר, ותדמיינו לעצמכם את הסיטואציה, ואיזה 10 ילדים עומדים עם שופרות ותוקעים כולם ביחד, שם זה בכלל מרגש, נגמר תקיעת שופר, כולם עומדים ושרים התקווה, משהו ככה מאוד מאוד מרשים. ואז אתה רואה ואתה אומר, וואו,
כאילו אני עומד ליד איזה בן אדם שבאמת לא ראיתי אותו שנה בבית הכנסת, ואני אומר לעצמי, צבי, תלמד ממנו איך להתפלל כמו שצריך. תסתכל איזה התרגשות, תראה את הדמעות. לך לא יוצא הדמעות האלה, תראה איך הכל מהלב. ואז, שתי דקות אחר כך, אחרי שהבן אדם ממש דיבר על השם או האלוקים, והוא והשם כנראה עשו קווים ביחד בלבנון, ככה, צמד חמד, בסדר? שתי דקות אחר כך, אני מחפש עשירי לערבית ואין. ואתה אומר לעצמך, איפה השם, איפה האלוקים, איפה שמה ואיפה ישראל. מה, הוא דיבר הרגע, הוא נעם, נאום חוצב לאהבות שהשם הוא האלוקים. ואחרי דקה וחצי הוא כבר באמצע לאכול ארוחה, אני לא יודע מה שמן הסתם, גם היא לא הארוחה הכי מותרת על פי... לא, עזוב, אבל השם הוא האלוקים ו... ואני זוכר שבשנה הראשונה חזרתי ככה הביתה ואמרתי, אני לא קונה את זה. משהו פה ככה, זה פיקציה, זה משהו מזויף. זה משהו מזויף. ואני מרגיש שם בקטנותי, כאילו איזה אליהו הנביא כזה, שרואה את השם הוא האלוקים, רואה את המעמד, ושנייה אחר כך הוא רואה שזה לא תופס. ואז אליהו הנביא בא לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, אז מה הסיפור? מה זה משחק? זה לא אמיתי. אתה יודע מה? קח את נפשי ממני, כי תואם אותי מחיי. לא רוצה לחיות. אולי גם זה מה שעובר על יונה. אולי גם יונה בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תשמע, ריבונו של עולם, הקטע הזה שאתה כל הזמן מרחם, זה לא רציני. זה לא רציני הסיפור הזה. אני לא אשכח בחיים את הילד הזה בכיתה ו' שחינכתי אותו, והוא היה ילד נורא והיום על כל קנה מידה, ממש הוא משהו איך דיבר וכילל, ולא יודע מה. וכל פעם אמרתי לו, תקשיב, חמוד, אני אקרא להורים. טוב, יום אחרי זה, אני אקרא להורים. בסוף יום אחד תפס את רעיוני, אולי כבר תקרא להורים. די, אולי כבר תקרא להורים. והוא לימד אותי יותר ממה שכולם לימדו אותי, וקראתי להורים, ועד היום אנחנו בקשר מאוד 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 קרוב אחד לשני. בזכות שקראתי להורים והעפתי אותו לכל הרוחות, וזה היה חזק, זה היה... ואולי יונה בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אולי פעם אחת תעשה מה שאתה באמת אומר. 66 פרקים בישעיהו אתה מאיים, נו. בירמיהו, נו. חז"ל אומרים אפילו יותר מזה. וחז"ל אומרים דבר שהוא כל כך מתבקש. ולכן אני אומר, אם אנחנו קוראים את זה בתוך הקונטקסט של התרי עשר, זה היה אמור להפריע גם לנו. אנחנו קוראים, קראנו שבוע שעבר על עמוס. עמוס, בבכי, מדבר על העוולות החברתיות שיש לנו בתוך החברה של עם ישראל. ישעיהו מדבר על הגילוי עריות, ועל העבודה זרה, ועל השפיכות דמים. ירמיהו בכלל, מי שברך אבותינו. ירמיהו בפרק ט"ז שם אומר, הודה את ירושלים את אוהבותיה. ושום דבר לא עוזר. ועם ישראל ממשיך בקשיות עורף הזאת, עד שבאמת בסוף מגיע נבוכדנצר, ומחריב את בית המקדש, ותראו את הנינווים האלה. הנינווים האלה, תוך 5 מילים, היהפוך, איך כתוב? היהפוך חושי אורו ונמר חברבורותיו. תוך דקה הם הופכים את כל הסיפור שלהם, ו... אומרים חז"ל, אתם יודעים למה יונה רוצה לברוח מהשם? כי יונה אומר לקדוש ברוך הוא, אני יודע שהנינווים האלה יעשו תשובה, ואני אוהב את עם ישראל. ואם הם יעשו תשובה תוך 5 מילים, ועם ישראל, 200 פרקים של כל הנביאים לא עוזר להם בקיום זה, מה זה אומר על העם שלי? אז לכן אני בורח, כי אני יודע שאני אצליח... אתם מבינים? בואו... עכשיו אני רוצה קצת יותר ככה להחדיר מה אומר יונה. לאלה שרצחו את הסבים והסבתות שלי, מגיע סליחה. הם הרי הגלו אותנו עכשיו, את עשרת השבטים. זה אשור. היית מבקש ממני, אני יודע מה, טוב, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אז אני כבר לא יכול לחשוב על שום עם שאני יכול לתת. אבל לא יודע, היית מבקש ממני, לא יודע מה, מקדוניה, לא יודע, בסדר? בסדר? נו, לשם אני אלך. אבל נינווה, ברלין 1900, שם אתה רוצה שאני אלך? על מה? אז ודאי שאני בורח מלפני השם. ואני מאוד ירא ממך. אני כל כך ירא ממך שאני יודע שאתה תסלח להם, אז אני לא מקבל את זה. אתה יודע מה, ריבון השעולם? אני, עכשיו תשמעו, אני אמיתי. אני אמיתי. כשמישהו חוטא וחוטא וחוטא וחוטא, מתי שהוא צריך לתת לו איזה מכה. ואם כל פעם אתה ככה רואה והבן אדם עושה תשובה ואתה מרחם עליו, זה יפה מאוד. אמת זה לא. ולכן, כיוון שאני לא מקבל את הנהגתך, הקדוש ברוך הוא, עם כל הכבוד לך, תשמעו ככה את הנאום, קח מותי, קח את נפשי מחיי, אני לא רוצה, אני רוצה למות. אני לא מקבל את ההנהגה האלוקית. אתם שומעים את הפילוסופיה שעומדת מאחורי יונה? הוא לא... אתם יודעים, בגן שאנחנו קוראים את ספר יונה, זה נשמע לנו איזה בן אדם מאוד אמוציונלי.
ככה, בן אדם שככה, משהו ככה זה, הוא בורח, ואז הוא נכנס לדג, ואז הוא זורקים אותו, ומשהו ככה מאוד כזה, זזיתי כזה, שכל הזמן זז. יונה הוא אדם שקול. יונה הוא אדם כל כך חכם, עם כל כך הרבה מחשבה. יונה בא ואומר, שמע, ריבונו של עולם, אני בעולם כזה לא יכול לחיות. דרך אגב, זה כל כך מעניין. איך קוראים לו יונה בן? אמיתי. ועכשיו תראו דבר מעניין עוד יותר. אז הזכרנו את זה בשבת תשובה, אני חושב השנה. לפני שנה, אני כבר לא זוכר מתי. אבל תראו דבר נפלא. ראיתם מה אומר יונה? כי ידעתי. תגידו לי מה זה מזכיר לכם. כי אתה אל חנון ורחום, ערך אפיים. גם את זה אמרנו היום כמה פעמים בתפילה. מה זה אומר? מה זה מזכיר לכם? מה זה מזכיר לכם? את י"ג מידות, נכון? זוכרים את י"ג מידות שאנחנו אומרים ביום כיפור? קדימה, בואו תעזרו לי, יום כיפור. השם, השם, אל, רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. יופי, עכשיו תקראו את יונה. יונה ידע את י"ג מידות? ידע את י"ג מידות. הוא אמר את זה ביום כיפור? אמר את זה ביום כיפור. ידע את זה גם עם המנגינה, גם לפי הנוסח האשכנזי וגם לפי הנוסח הספרדי? ידע. עכשיו תשמעו. איך אמרתם? אל, רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. תקראו מה אומר יונה. ידעתי כי אתה אל, חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד. זהו. אין אמת. אז מישהו אמר לי, תנו וכולי. לא כתוב וכולי. תחפצו, לא כתוב וכולי. ורב חסד, נקודה. אתה רחום, אתה חנון, אתה רב חסד. אבל תשמע, בינינו ריבונו של עולם, יש לך בעיה אחת. אמיתי אתה לא. אמיתי אתה לא. אתם יודעים, הגמרא בשבת אומרת, חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. אם יש מידה אחת לקדוש ברוך הוא, מה זה מידה אחת? קשה לדבר על הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה זה היה כאילו להגדיר מילה אחת? אומרים להגדיר במילה אחת. אמת. איך אנחנו אומרים כל יום בתפילה ושחרית? אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוקים. אני השם אלוקיכם, ואנחנו מוסיפים את המילה אמת. והחזן חוזר ואומר, השם אלוקיכם אמת. אין דבר יותר אמיתי מהמציאות האלוקית. זהו. אתה יכול להגיד המון המון דברים, אבל כבר זה תארים. התואר הכי קרוב למה שאנחנו לא מבינים כשמדברים על אלוקות זה אמת. ואתה יונה, עם כל הכבוד, בא לקדוש ברוך הוא ונותן לו שיעור. ואומר לו, תשמע, אתה רחום, אתה חנון, אתה סבבה, אתה נחמד, אתה יופי, אתה כיף, אתה לא אמיתי. ואם ככה ריבונו של עולם, עם כל הכבוד, אני מבקש פה להחזיר ציוד, כך נפשי, כי טוב מותי מחיי. חזק. חזק. באמת. נו, טענה רצינית, לא? בואו תראו עד כמה הטענה רצינית. ויאמר השם, מה התשובה של הקדוש ברוך הוא? תשובה מדהימה. אתם יודעים, כשאני נותן נאום כזה חוצב להבות, עם כל כך הרבה טיעונים, עם כל כך הרבה לוגיקה, אני חושב שסתם מצד הכבוד אתה צריך להתייחס למה שאני אמרתי. בסדר? תענה לי. תענה לי סתם, כי זה לא מכובד אחרת. אוקיי? אתה יכול להגיד לי, שמע, אני אחשוב על זה. תשמע, לא הבנת, זה לא בדיוק ככה. בסדר? תשמעו תשובה מעצבנת, חבל על הזמן. ויאמר השם, ההיטב חר הלך? עצבן אותך? תתעצבן. זו התשובה של הקדוש ברוך הוא. שמעתם תשובה? ההיטב חר הלך? מה? בסדר. כן, עכשיו תענה לי. לא יענה לך בכלל. מי אתה שאני יענה לך? לא יענה לך. מה זאת אומרת? אבל אני רוצה תשובה. חכו. הנה. ויצא יונה מן העיר. הוא עוזב את נינווה. וישב מקדם לעיר. למה הוא לא חוזר חזרה לארץ ישראל? למה הוא יישב מקדם לעיר? בואו נראה. מזרחה. בסדר, אבל תחזור חזרה לארץ. מה, אתה עכשיו הולך להקים התנחלות שם באשור? זה מזרחה. בדיוק הפוך. זה מערבה. אז בכלל. נכון. אז לאן אתה הולך? הוא מערבה, לא מזרחה. אז בכלל הוא כבר התבלבל עם הווייז. אבל למה אתה לא חוזר לארץ? בסדר? טוב, בואו נראה. ויצא יונה מן העיר, ויש קדם לעיר, ויעש לו שם סוכה, טוב, וישב תחתיה בצל, אני רק מזכיר לכם שאנחנו קוראים את זה ביום כיפור, זה חמישה ימים לפני סוכות, אוקיי? מתישהו צריך ללמוד את ספר יונה, לא כמנחה של יום כיפור, אלא כהכנה לסוכות, אוקיי? הוא שם סוכה, הוא יושב תחתיה בצל, מי שקצת רגיש להלכות של סוכה יודע שבסוכה חייב להיות צילתה מרובה מחמתה, טוב? וישב תחתיה בצל, אבל רגע, חשוב מאוד, הוא עשה סוכה, תתארו לי מה הוא עשה, הוא עשה סוכה, ולמעלה הוא שם משהו? חייב להיות שכן, למה? כי כתוב מה? שהוא ישב בצל, נכון? אז חייב להיות שהוא שם איזה קניאס, או לא יודע מה, דגלים, לא יודע. משהו היה, נכון? כתוב וישב תחתיה בצל.
הסוכה קשרה בקיצור, הלכתית, אפשר לשבת שם, אפשר לשבת שם. עד אשר יראה מה יהיה בעיר. אתה מבין, גדי, למה הוא הולך מזרחה? הוא יושב, ככה, עם הידיים משולבות, בסדר? ומה הוא רוצה לראות? הוא לא רוצה אולי עולה מתחרית, אלוהים כבר לא התחרית. אבל מה הוא רוצה להראות? הוא רוצה להראות את הקדוש ברוך הוא שמה? שהוא צדק. הוא רוצה להיות החכמולוג הזה שבא אחר כך ואומר, אמרתי לך. זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה להראות עכשיו איך תוך יומיים נלווה חוזרים לחמאס ולכל הסיפור שלהם. ואז הוא יגיד לו, לקדוש ברוך הוא, אתה מבין למה אני מדבר? אז אם אתה רוצה קצת שיעורים באמת, תבוא אליי, אני ביום ראשון פנוי. ככה יגיד יונה לקדוש ברוך הוא. טוב, עד אשר יראה מה יהיה בעיר. וימן השם אלוקים כיקיון. עכשיו מגיע הכיקיון המפורסם, אבל אנחנו ששמנו לב טוב לפסוקים, בכלל לא מבינים למה צריך את הכיקיון. כי כבר ממילא מה יש לו? יש לו כבר צל. אז בכלל לא מובן. טוב, וימן השם אלוקים כיקיון, ויעל מעל ליונה להיות צל על ראשו. זה מוזר, כי יש לו כבר צל, אבל תראו איזה ביטוי. להציל לו מרעתו. אני חושב שזה אחד הביטויים הכי יפים שיש בכל התנ"ך. אתם יודעים למה הכיקיון הזה בא? להיות צל. לא צל פיזי. להגנה. זה צל לא להגנה פיזית. הגנה פיזית יש לו, וישב תחתיה בצל. אתם יודעים זה מה? זה בא, אתם יודעים למה צל נקרא צל? מציל. כי הוא מציל. טוב? ממה אני מציל? אני מציל אותך פיזית, בשביל זה יש את הבמבוקים ששמתי מקודם, ואני גם צריך להציל אותך מכל הקונספציות שלך. ומכל האידיאולוגיות שלך, שאתה אכול בתוכם ובטוח שאתה צודק. והכיקיון הזה עכשיו ייתן לך שיעור כמו לילד קטן. כי אתה הרגע סיימת לתת לי שיעור בפילוסופיה, וכולנו נשארנו פעורי פה, חוץ מהקדוש ברוך הוא שענה היטב אחר הלך, ועכשיו הוא מביא לו את הכיקיון, והוא ילמד אותו איך הוא מציל אותו מעצמו. להציל לו מרעתו. וישמח יונה על הכיקיון שמחה גדולה. תשמעו, זה בן אדם שלפני דקה רצה למות. אבל עכשיו מה? שמחה גדולה. ושוב, אם היה לנו זמן, אז הכל פה זה סוכות. סוכה, צל, זמן שמחתנו, הכל פה מופלא. וימן האלוהים תולעת, בעלות השחר למחרת. ותח את הכיקיון ויבש. טוב, דרך אגב, זה מודגש שהתולעת אוכלת רק ורק מה? את הכיקיון. אז מה נשאר באופן פשוט עדיין? הצל עדיין נשאר. בסדר? התולעת הזאת היא לא יודעת לאכול קניאס. אוקיי, טוב. ויהי כזרוח השמש, וימן, זה כבר פעם רביעית בספר הזה שכתוב וימי, וימן אלוהים רוח קדים חרישית, ותח השמש על ראש יונה ויתעלף. בסדר? ועכשיו תראו את יונה שלנו, וישאל את נפשו למות, ויאמר, טוב מותי מחיי. אופ, יש לי הרגשה של דז'ה-וו. גם לכם יש הרגשה של דז'ה-וו? לפני שתי דקות אמרת את אותו דבר, אחרי שנתת שיעור בפילוסופיה. ועכשיו למה אתה אומר את זה? כי זה אוגוסט קיסריה ונחבא המזגן. ויקח שלוש דקות עד שהחשמלה יבוא ויתקן את המזגן. בסדר? אז מכזאת פילוסופיה גדולה, בסדר? אני רוצה למות לכזה רדידות אנושית, אני רוצה למות. ואתה מלמד אותי שיעורים באמת. ממש. תגידי, אתה אמיתי אתה? או שאתה... זה אמת? אוקיי, טוב. ויאמר טוב מותי מחיי, ותראו את הקדוש ברוך הוא, ויאמר אלוהים עליונה, הידר חרה לך על הכיקיון? עצבן אותך? אתה שם לב שאתה עונה לי באותה לשון על שני דברים כל כך כל כך שונים? אתה שם לב שאתה מדבר איתי גבוהה גבוהה, ובכאלה דברים נמוכים, ובשניים אתה מגיע לאותה מסקנה? אתה אמיתי? ויאמר היטב חרה לי עד מוות. כן, ממש נורא לי, אני עצבנים, בא לי למות. על מה? על הכיקיון שגם ככה הוא לא כל כך עוזר לך, כי גם ככה יש לך צל. רק פתאום איזה קרן אור קטנה נכנסת ואתה מתעלף עוד רגע. מה אתה מתעלף? אתמול היה לך צל בלי הכיקיון, הסתדרת יופי. כן, אבל כבר התרגלתי לנוחות. בסדר, אני היום חושב על עצמי, אני כאילו אני זוכר, אני לא כזה זקן, כמו שאתם יודעים, אבל אני מנסה להיזכר איך נסענו לפני 20 שנה במכוניות בלי מזגן, אני לא מצליח להבין את זה. לא מצליח להבין. היום תחבא לי מזגן ביולי-אוגוסט, פה בקיץ, ביציאה מהבית, ואני מעדיף ללכת ברגל, לא נכנס לאוטו. בסדר? לא נכנס לאוטו. אוקיי? אתם מבינים? יש הכל, היה צל, זה בסדר. אבל היה כיקיון, והכיקיון קצת עשה פרש. והולך הכיקיון והתעלב. למה הוא... זה כיקיון. הכיקיון הרי...
הוא רעל מצד אחד, הוא רוצה. הוא נותן שם... יפה, מצוין. הוא עושה ביאת יזל. מצוין. אז למה קיקיון? למה לא? קיקיון. זה מה שגדל שם. זה מה שגדל. קיקיון. בסדר? ויש פה קיקיון שהוא לא נצרך. יש פה קיקיון שהוא לא נצרך, אבל כשהוא נעלם, בא לי למות. וכששואל אותי הקדוש ברוך הוא, בא לך למות? אני אומר לו, אוהו, בא לי למות. עכשיו תראו את המסר. ויאמר, ויאמר השם, אתה חסת על הקיקיון אשר לא עמלת בו ולא גידלתו, שבין לילה היה ובין לילה אבל. ואני לא אחוס על נינווה העיר הגדולה אשר יש בה הרבה מ-12 ריבו אדם אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו ובהמה רבה. וזה אולי הספר היחיד שמסתיים עם סימן שאלה. וזה שהספר הזה מסתיים עם סימן שאלה, אני חושב שהשאלה הזאת מופנית אליי. ואלייך ואליך ואל כל אחד מאיתנו. זה ספר שמסתיים עם שאלה לעולם, לחברה. אתם יודעים, אנחנו מאוד מאוד רודפי אמת. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את האמת, בדרך כלל אנחנו אוהבים את האמת שאני חושב שהיא האמת. בסדר? כלומר, אתה תגיע לאמת שלי בעזרת השם יום אחד. אז אתם יודעים מה הספר הזה בא לחדש לנו? הספר הזה בא לחדש לנו שאמת זה הקדוש ברוך הוא. זהו. אתה תחפש את מידת הרחמים. אתה תבין שאם כל הזמן תחיה בתוך הקונספציות רק של עצמך ולא תצליח להשתחרר מהם, אתה כל כך תתבלבל שאתה תוכל להגיד שבא לך למות כי אתה סולח לאנשי נינווה, ובאותו משפט בא לך למות כי המזגן נכבה. אז אתה תבין שהאדם הוא יכול להגיע לרמות מאוד מאוד גבוהות, והוא יכול להגיע לרמות כל כך בהמיות וקטנות. ולכן אל תיתן לי שיעורים של אמת, יונה בן אמיתי. אתם יודעים, זה מעניין, היונה היא הסמל דווקא של השלום. נכון? היונה הפכה להיות הסמל של הברית, של נוח, אוקיי? ויונה בן אמיתי זה איזה קומבינציה כזאת, מעניינת מאוד שהיא כמעט בלתי אפשרית. בסדר? אתה מצטט פסוק של העתיד לבוא, של הנביא זכריה שאמר על היום, אמר כה אמר השם, צום הרביעי. וצום החמישי, וצום השביעי, וצום העשירי, מה שצמנו היום, בסדר? יהיו לבית ישראל לששון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. כי אמת ושלום, זה לא כל כך הולך ביחד. זה לא כל כך הולך ביחד. זה, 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 זה קשה לקמבן ביניהם. ויונה בן אמיתי, הוא מנסה לשלב בין שניהם, ובסופו של דבר הוא עוזב את היונה ועובר להיות אמיתי. וזה נפלא, זה נפלא, זה נפלא. אבל כל הזמן צריך לזכור ולהבין את העולם של הרחמים. אני חושב שספר יונה נקרא ביום כיפור לא בגלל אנשי נינווה. ספר יונה נקרא ביום כיפור בגלל יונה. ספר יונה בא ביום כיפור ללמד אותי כלפי עצמי עד כמה אני יכול לנהוג במידת הרחמים. אתם יודעים דבר ראשון כלפי מי? כלפי עצמי. כי אם אני אהיה אמיתי עם עצמי רגע אחד, אני חושב כל שנה ביום כיפור מחדש. אם אני אהיה רגע אחד אמיתי עם עצמי, אני כבר 35 שנה מתפלל יום כיפור, 35 שנה אני אומר על חטא שחטאנו לפניך בלשון הרע. בסדר? וכל שנה אני צריך את זה מחדש. עכשיו אני מדבר על לשון הרע על עצמי. בסדר? אבל זה כל שנה. אז אם אתה אמיתי, אז יאללה, על מי אתה עובד? על מי אתה עובד? אתה יודע מה האמת? האמת היא, ככה מגדיר הרב קוק בדבר כל כך יפה. האמת היא שתמיד אתה צריך להאמין שאתה יכול לתקן. זאת האמת. האמת היא שתמיד יש תיקון בעולם. זאת האמת. האמת של יונה עוצרת לפני עולם התיקון. אומרת, לא, לא יכול להיות שתמיד אפשר לתקן. ואז הקדוש ברוך הוא מראה ליונה בצורה כל כך חזקה, איך שהפילוסופיות שלו מתפרקות. תשמעו מדרש, ובזה אני יוצא. תראו מדרש כל כך יפה. אומר המדרש, בילקוט שמעוני, זימן הקדוש ברוך הוא תולעת, והיכה את הקיקיון ויבש, ומת הקיקיון. וזבובים ויתושים שרועין עליו ומצערים אותו מכל צדדים. בסדר? מכירים את הסיטואציה הזאת? בסדר עם הזבובים בצבא? טוב. עד שביקש את נפשו למות. באותה שעה זלגו עיניו דמעות כמטר לפני הקדוש ברוך הוא.
התחיל לבכות. בגלל מה? בגלל הזבובים, בסדר? ואמר לו, הקדוש ברוך הוא, יונה, מפני מה אתה בוכה? יש לך צער על זה שלא גידלתו, ולא הכנסת בתוכו זבל, ולא השקית בו מים, לילה אחד היה, לילה אחד יבש. כך חסת עליו, ואני לא אחוס על ננבי העיר הגדולה. עד כאן, בסדר? המדרש לא מחדש כלום, נכון? זה ממש חזרה על הפסוקים. עכשיו תשמעו מה אומר המדרש. באותה שעה נפל על פניו ואמר, ריבונו של עולם, הנהג עולמך במידת הרחמים. דכתיב להשם אלוקנו הרחמים והסליחות. אני חושב שמידת הרחמים זה אולי המידה היפה ביותר שיש, שאנחנו צריכים, יש ספר שנקרא תומר דבורה, של רבי משה קורדרו. הוא ספר שכולו עסוק בעניינים קבליים, שהרעיון שלו זה לקחת את י' ג' מידות הרחמים, ומה שנקרא לעשות אפליקציה לעצמנו. כלומר, אלה הם י' ג' מידות שככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו, ועכשיו אני צריך לשאוף, והם נקראים י' ג' מידות הרחמים, כי אולי המידה שהכי אנחנו צריכים לנהוג בה, ואני חושב שהיא תשנה מאוד את החברה שלנו, אם יהיה לנו מידת הרחמים. במידת הרחמים הכוונה היא המידה שהכל יכול להשלים את עצמו ולהתקן. אני חושב שהדוגמה הכי יפה למידת הרחמים, אתם יודעים מה זה? זה רחם. רחם של אישה, שמשם יוצא תינוק. בסדר? זה דבר שבתוכו מתפתח מכלום הדבר הכי מופלא שיש, ומהרחם הזאת, מהרחמים האלה, יוצאים חיים לעולם. אם אנחנו באמת חפצי חיים, אני חושב שספר יונה מלמד אותנו איך לנהוג באמת, באמת, במידת הרחמים כלפי עצמנו, כלפי האחר, ואני חושב שזה דבר שאולי ההכנה הכי יפה ביום כיפור, לשיא של יום כיפור, שזה נעילה. נעצור פה.